המעצב דניאל חסון הספיק כבר לעצב כמעט בכל מקום בגלובוס. בארץ הוא לא פחות מגורו העיצוב הטלוויזיוני, ומאחוריו התוכנית הבית שלכם שווה יותר. אחרי שכבר עיצב את מלון הילטון, החלום הגדול שלו הוא עיצוב מוזיאון. התחלת להיות מעצב פנים? זה תמיד היה. זה תמיד תמיד היה פה, זה היה פה יותר מפה. זה כאילו תחושה כזאת, אני זוכר שמילדות הסתובבתי ברחוב, ראיתי כל מיני רהיטים. הביתה, לשפשף, לצבוע, להעמיד אותם, סטנד לאקווריום, ספרייה, גב מיטה, מלא דברים. זה כיף לאימא שלך? כיף לאימא שלי, לא. אז זה עדיין מצליח לרגש אותך? כן. כל פעם מחדש? כל פעם מחדש. יכול להיות שזה מצליח לרגש אותך כי אתה לא מחובר נורא לאיזשהו סגנון ואתה כל פעם מתחדש? אם מדברים על סגנון, אז אני אוהב לשחק בין סגנונות. אני אוהב כל פעם למצוא את האסנס של הפרויקט שלי ולהבין מה מתאים לו. כי יש פרויקט שיכול להיות סופר הייטקי ויש פרויקט שצריך להיות דווקא יותר פרובנסי. אני אוהב לשחק ביניהם. אני יודעת שאתה מעצב גם הרבה בחול. נכון. תן לי דוגמאות לאיפה בחול עיצבת. זה התחיל בבולגריה, שיזם ישראלי לקח אותי לעשות לו בתי קפה, ואז זה הפך לאיזשהו בניין בוטיק גדול וכאלה מין. זה עבר ללונדון. עכשיו אני מסיים עוד פרויקט בלונדון, וכאילו הדבר שהכי מרגש אותי זה פרויקט מאוד גדול בפנמה שאני עושה לאיזושהי משפחה. בית נופש כזה, קטנטן. אפשר לדעתך לזהות נגיעות שלך בפרויקטים? אני תמיד אומר, בסטודיו, עם העובדים שלו, עם לקוחות שלי, אין לי קו שאתה אומר, זה דניאל חסון, אומרים לי, יש. יש איזה משהו ברכות, בסידור של הדברים, כאילו בנגיעה בפרטים, שהיא מאוד, אני יותר אקלקטי, אלגנטי, מעט יוקרתי יותר, פחות חד, ואני אוהב את זה. פרויקטים שרגשו אותך במיוחד? כולם. כל אחד מרגש בעיקר בהתחלה, כי זה כזה הוויז'ן, זה הקונספט, איך הוא הולך להיראות. אבל יש פרויקטים שדווקא דרשו ממני יותר, ולכן הם ככה זכורים וזה. הילטון מלכת שווה באלת, שאני עבדתי ועדיין עובד עליו. ישבתי שם עם חוברת כזאת של תכתיבים מרשת הילטון העולמית, והייתי צריך לנסות לייצר את המוצר הטוב ביותר בתוך התכתיבים. מה ישראלי בעיניך? אני מאוד אוהב לעבוד עם ישראלים. הם פתוחים, הם מבינים, הם מתערבים, הם חצופים. וצריך להעמיד אותם במקום, וזה מה שכן.